בעל עסק יקר, לא נרדם בלילה? כבר מזמן אתה לא ישן טוב? פנה לרואה חשבון מוסמך, אמין וותיק, דובר עברית, צור שלו. שלום, שמי צור שלו. במשרדנו, אנו נותנים שירותי ראיית חשבון ודוחות מס. בעל עסק יקר, אני כאן אסייע לך ברווחיות ויעילות העסק. בואו נצליח ביחד. בוא להיות עוד לקוח מרוצה שיכול לישון בשקט.